שצונחים מגבהים. יש אנשים שרוכבים על סוסים, ויש כאלה שגומעים מרחקים, אבל אני אוהב להיות בבית, מתי והלימון והספרים הישנים, כן. אנשים שבונים מגדלים, יש כאלה שצמים חודשים, אבל אני אוהב להיות בפרד עם התה והלימון והספרים הישנים, כן אני תמיד מגלים. יש אנשים שהולכים בגדול, לא מבטרים ורוצים את הכל, אבל אני אוהב להיות בבית עם התה והלימון והספרים הישנים, כן אני אוהב להיות בבית עם אותה האהובה ועם אותם ההרגלים, אוהב להיות בבית. הזקן זקן, הזקן מן ההריים, הוא הקים את המפעל. לא היה שם כלום, לא היה... אז שלום כולם, קוראים לי תומר עבד, ואני היום השתתפתי בפרויקט אוריגה. השנה הזאת הייתה שנה מאוד מצוינת, וגם מאוד קשה בגלל הקורונה. ובגלל שיוריקה נכנס אלינו, זה היה מאוד מאוד מצוין. ביוריקה אפשר ללמוד מלא דברים, במיוחד תכנות, שאני מאוד מצוין בזה, ואני מאוד אוהב תכנות. מודלינג, שזה אחד הדברים שגם אני הכי אוהב, וזה גם יעזור לכם כנראה בעתיד, אם תרצו לעשות משהו 3D. מים ועכשיו שם לחשמל, עלי ים, עלי יבשת, קובנו נבנית הרשת, תחומה, פתם עמוד, הרבה צמח גיל ומתח החוט. אנו זרם, היי, אנו זרם, אנו מרץ, אנו זרם של חשמל. נחשמל, היי, היי, נחשמל את כל הארץ, נהרשת וחזר. עלי ים, עלי יבשת, קובנו נבנית הרשת, תחומה, הקם עמוד, הרבץ מבדיל ומתח החוט. שמי דניאל מעוז. ושמי ליאור נעמקין. אנחנו בנינו תחנה תרמוסולרית ביוריקה, והוספנו כל מיני דברים שקשורים לתחנה התרמוסולרית, כמו גנרטור, דוד מים ועוד כל מיני דברים.
גם כן אספנו טורבינות ו... אהבנו מאוד בפרויקט. סב, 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 לא, לא, לא צריך להתחיל. ומרץ על תסיע מצבה נקיר לבא על ים עליה בשט קובנו נבנית הרשת תחכומה כחמוד הרבץ מבניר ומתח החוט הזקן מנהריים הזקן היי פסקת חשמל, פסקת חשמל, כמה צר לי, מה חבל לי, פסקת חשמל, פסקת חשמל, בלי חשמל, אלה אותי מדים אי אפשר. מצחיק אבל, שאני חושב על זה, סך הכל, הייתי יכול לבלות יפה מאוד אתמול, אבל... שלום, אני בת חנה, ואני בת 24. ואנחנו בפרויקט יוריקה, ואנחנו עשינו פרויקט על תחנת רוח. אנחנו עשינו חידון טריוויה, דגם ומידע, עשינו מצגת. הקטע האהוב עליי בכל הפרויקט הזה, זה היה להתעסק עם העולם, ובאמת לבנות בו דברים ולהיות עם חברות שלי. התכוננו לראות טלוויזיה. בכל אופן, נכנסים לבית, פותחים טלוויזיה ורואים כמה דקות ממבט לחדשות ואני יודע איזו תוכנית. בכל אופן, פתאום המסך נחשך, כל הבית נחשך ואנחנו לא יודעים מה לעשות. אני חושב את עצמי די מכוחך בכל העניין הזה, אבל אשתי סקלה אליי ואמרה לי הפסקת חשמל, הפסקת חשמל, זה לא מתאים לי, זה לא נעים לי. הפסקת חשמל, הפסקת חשמל, בלי חשמל, זה לא כדאי. Hey, look who I see, here is my friend, Vivi Amigo. Hey, what's happening? Well, something very strange happened to me. I go to my home. And I put a piece of bread in my toaster. In your what? I put a piece of bread in my toaster. Oh, in your toaster? Yes, my toaster. It's your toaster. And I wait, it is my toaster, yes. No, it's not my toaster. I wait about 10 minutes, nothing happened. I wait about half an hour, nothing happened. Yes, suddenly my wife came and she said הפסקת חשמל, הפסקת חשמל זה לא מתאים לי, זה לא נעים לי הפסקת חשמל, הפסקת חשמל בלי חשמל, זה לא כדאי